תודה שחזרתם עלינו. אין ספק שתפקידה של המדינה הוא להגן על ילדים שההורים שלהם, במקום להגן עליהם, פוגעים בהם. השאלה היא רק איך ההגנה הזאת צריכה להיראות? האם הרחקה מהבית היא הפתרון המועדף? שלום לעורכת הדין לימור אסולין, מומחית בזכויות הילד. שלום לך. אכן, קלות בלתי נסבלת. אכן כך, המקרים שבהם ילדים יוצאים מהבית, מה שאני נתקלת בהם בהרבה מאוד מהמקרים, זה בסך הכל לסמך תזכיר של פקידת הסעד לחוק הנוער, ששם בעצם מגוללת לא בהכרח עובדות, אלא הרבה מאוד פעמים ממה שהיא מספרת זה שמועות. בהרבה מאוד מקרים ההורים אינם מיוצגים, ולכן ברגע שהם מגיעים לבית משפט לנוער, הם באמת מאמינים ש... יש להם את כל הזכות לגדל את הילדים שלהם, ולכן הם לא צריכים איזשהו עורך דין שיבוא ויעזור להם בעניין הזה. הם צודקים במובן מסוים, זו הזכות הטבעית. זכות הטבעית צריכה להיות סיבה מאוד מאוד קיצונית כדי שהם לא יגדלו את הילדים שלהם. אני מסכימה איתך לחלוטין, אבל בפועל זה לא מה שקורה. מה קורה בפועל? בפועל מה שקורה, דוגמה... בפועל. בפועל. דוגמה שקראתה לי ממש לאחרונה, הגיעה אליי דרך הסיוע המשפטי, אמא של... בערך לפני 6 שנים, הילדה שלה יצאה מהבית, וזה מכיוון שהיא פנתה אל הרווחה וביקשה את עזרתם באיזשהו מצב שהיא נקלעה אליו בזמנו. ובמקום לעזור לה, פשוט הוציאו את הילד. בדיוק. במקום לעזור לה, פשוט הילדה יצאה מהבית, עברה לפנימיה פוסט-אשפוזית, ששם במקום לרומם את הילדה, או בוא נאמר לקדם אותה, מה שבעצם קרה בפועל, זה שהילדה... הופכנה שם במסגרת שהיא הייתה בפנימייה, התחילה לקבל תרופות כמו רטלין ועוד כדוגמתם, ובסופו של דבר היא הגיעה לבית חולים פסיכיאטרי. וכשאני הגעתי לתמונה, זה לאחר שבמשך חודש אחד היא שברה את היד 4 פעמים במחלקת הנוער. היא הייתה נראית בצורה... שאני אפילו לא יכולה לתאר, ואני לא יכולה להאמין שזה קורה במדינת ישראל. זה אומר שכינים ובצעי כינים על הראש שלה. זה גם על הילדים שלי, אני חייבת להגיד. כן, אבל לא ברמה כזו. לא ברמה כזו, לא ברמה כזו. היא ילדה בת 12, היא רק קיבלה לראשונה את המחזור החודשי שלה. שם אפילו לא נתנו לה את האפשרות לשים תחתונים. ובסופו של דבר הילדה הזו חזרה הביתה לאימא שלה. חבולה, מצולקת. חבולה, מצולקת, וגם עברה התעללות מינית בדרך בתוך המחלקה, שהרופאה ראתה את זה בעצמה. וכרגע היא נמצאת בבית. על ידי מטופל או מטפל? על ידי ילד. ילד. ילד אחר שבתחליף מעצר, שנמצא בבית החולים. כמובן שהוא גדול ממנה, היא רק בת 12, הוא בן 17. וכיום היא נמצאת בבית. איך את מסבירה? הרי זה בטוח שזאת לא רשעות. אנשים שהולכים למקצוע הזה הולכים משום שאכפת להם וחשוב להם, באים עם כל החמלה והאידיאולוגיה, כי כסף גדול כולנו יודעים שאין שם. אז מה קורה שם בדרך? זה פערים, אלה פערים תרבותיים, קונספטואליים של מה זה הורה, מה זו משפחה, מה זה? אני חייבת לציין שמשום מה, כל המקרים שאני טיפלתי בהם, אם אני עושה את המחנה משותף של כולם, זה תמיד משפחות חסרות יכולת. זה תמיד משפחות שיש להם איזה שהם אם חד-הורית, אחת שקשה לה מאוד להתמודד, גם מבחינה כלכלית, בחיי היום-יום שלה. אני חושבת שפשוט המשאבים הם הולכים לכיוונים לא נכונים. אם לדוגמה המשפחה... זאת אומרת, פחות משאבים לשיקום בתוך המשפחה, ויותר משאבים אל מסגרות מבחוץ, וגם שם הם דלים מכדי להחזיק את הילדים בתנאים ראויים. לחלוטין, לחלוטין. המקרה שאני תיארתי מקודם זה מקרה אחד מן הרבים. יש מקרה נוסף שטיפלתי גם לא לפני הרבה זמן, על ילד בן 9 שיצא מהבית, נמצא בפנימיה פוסט-אשפוזית, אמור להיות מוגן, אמור להיות... רק להתקדם ולפרוח הלאה, ומה שקורה זה ילד בן 13 אונס אותו שם במשך 6 חודשים, ואף אחד לא יודע מזה שום דבר. אז כך שזה דבר שאני יודעת, זה מדהים כל פעם מחדש. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. אני מודה לך.